פרויקט מנהרות הכרמל הוא מגה פרויקט. זה הפרויקט שבו מקסמנו את שמירת הטבע מצד אחד, עם פרויקט תחבורתי שתרם לחיבורה של חיפה את הצד הדרומי שלה לצד הצפוני. אני חושב שהגענו לשיא בשיתוף הפעולה עם מחזיקי עניין. זה מתחיל עם התושבים, עובר לעירייה, גורמי ממשלה, עם ארגוני הסביבה. השיתוף הזה הביא אותנו להצלחה של הפרויקט והקדמת לוחות הזמנים. הייתה לי את הזכות להיות שותף בבנייתו של הפרויקט המדהים הזה. התחלנו בשנת 1924, וגם היום אנחנו ממשיכים לבנות ולסלול את מדינת ישראל גם בעתיד.